לפני מספר ימים נחשף תיאורים מורחבים לסטים של הקיץ. בסרטון זה נעבור עליהן. 1. סט מספר 71816. אופנוע הקרח של זיין. 84 חלקים. 2. מיניטגרס. זיין ולוחם זאב. 2. סט מספר 71818. זירת קרב הטורניר. 659 חלקים. מיני פיגרס. קיי טורניר. סור הטורניר. ג'יי אנבל. לוחם זאב ועוד 2 דמויות. דרקון כלול בסט. 3. סט מספר 71820. רכב משולב של הנינג'ות. 576 חלקים. מיני פיגרס. טורניר ניה. טורניר קול. טורניר ג'ורדנה. 2 לוחמי זאב. לסורה יש מטוס. ללויד יש מכונית. לניה ולכל יש אופנועים. וכל רכבים מתחברים לאחד. 4. סט מספר 71821. מכונת הדרקון הטיטנית של קול. 1055 חלקים. מיני פיגרס. דמות קול בלעדית. לוחם זאב. ודמויות נוספות שלא ידוע עדיין עליהן. המכונה הגדולה ביותר בהיסטוריה של נינג'ה גו. 5. 71822. דרקון המקור של האש. 1716 חלקים. מיני פיגרס. טורניר קאי. טורניר לבויד. רס. 2 לוחמי זאב. דמות נבל חדשה. כנראה המאסטר של רס. הצבעים העיקריים של דרקון המקור הם אדום וכתום. מה אתם חושבים על הסטים? יכול להיות שהחלק השני יתמקד במאסטר של רס? האם ג'יי יהיה נבל? כל כך הרבה שאלות. עד כאן הסרטון להיום, אל תשכחו לתת לייק ולהירשם כמנוי.